שלום לצבע הכתום, כתבה ריקי זקן. שלום, שלום לצבע הכתום. הנה תפוז כתום, אמרו לתפוז שלום. הנה דלת, חיוך לה כתום, אמרו לדלת שלום. הנה רוקד ברון, אפרסמון, אפרסמון כתום, אמרו לו שלום. קלמנטינה כתומה, ראו, שלום לקלמנטינה, אמרו. הנה גזר כתום, אמרו לגזר שלום. המשמש כתום, אמרו למשמש שלום. הנה חיוך כתום, אומר שלום שלום לצבע הכתום. הצבע הכתום אומר שלום.